עיריית ראשון בחרה להצטרף למהלך העולמי שרוצה לעשות טיפול יותר יעיל ונכון בפסולת. זה פוגע בחיים שלנו, זה פוגע באיכות החיים שלנו, זה פוגע בכדור הארץ, זה פוגע בעתיד שלנו, אפילו העתיד הקרוב. הקניות שלנו משקפות את תרבות הצריכה שלנו. כל דבר שאנחנו לוקחים איתנו הביתה בסל הקניות שלנו הוא ארוז. אריזות זכוכית, אריזות פלסטיק, אריזות אלומיניום, וכל האריזות האלה מייצרות כמות אדירה של פסולת שבסופו של יום תגיע לאתר ההטמנה. אבל היום יש לזה פתרון. היום בעצם אנחנו לא חייבים להשליך את כל האריזות האלו לפח הרגיל, כי יש לנו את הפח הכתום. בואו נסתכל מה קורה פה בפח. זה פח רגיל שלנו, של פסולת אורגנית. זה הפח הכתום שאליו אמורות להגיע האריזות. אז יש לנו פה בקבוק של חלב, צריך ללכת לפח הכתום. יש פה קופסת פלסטיק, אריזה של ירקות, גם היא צריכה ללכת לפח הכתום. גם זה, קופסה מפלסטיק, לפח הכתום. תחנת המעבר בעצם קולטת מדי יום כמעט 500-550 טון פסולת מראשון לציון. בנוסף, התחנה בשנה וחצי האחרונות גם קולטת פסולת אריזות של תמיר, מאזור נתניה עד אזור באר שבע. המשאית פורקת את כל האריזות, עולה על פסנה, ששם יש בעצם מספר תהליכי הפרדה לכל סוג חומר. אם זה מגנט גדול שמפריד את כל הפחיות והמתכות, שואב אבק גדול ששואב את כל השקיות. אל תזרקו בפח השחור את האריזות, תזרקו בפח הכתום. בסופו של דבר זה יחלחל. אם אנחנו זורקים את אותה אריזה בדיוק ועושים פעולה פשוטה, במקום לזרוק אותה לפח השחור, אנחנו זורקים אותה לפח הכתום. זרקנו אותה לפח הכתום, הגיעה לתחנת המעבר בראשון, הופרדה ועברה משם למתקן מחזור. זה אומר שמאותו רגע, באותו משאב של הפלסטיק, אנחנו נוכל להשתמש שוב. זה פשוט, זה קל. אחד לוקח שקית אחת, האחת לוקחת שקית שנייה. כולנו ביחד, משפחה, עוזרים לאיכות הסביבה.